טוב, צהריים טובים, ברוכים הבאים לוובינר שלנו של היום, מלחמות הסחר מכסי המגן של ממשל טראמפ, מאי 2026, והיום נספר לכם גם איך ניתן לראות את הכספים בחזרה. אני רק רוצה לבקש מכם אם אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט האם שומעים אותי היטב, האם זה בסדר, האם שומעים אותי, רק כדי לוודא שהכל בסדר, או בצ'אט או ב-Q&A, מה שפתוח אצלכם, רק אם אתם יכולים לכתוב לי שהכל בסדר, שאני אדע. אני רואה, יופי, יופי, מצוין, זה בסדר, זהו, לא צריך לכתוב יותר, אני רואה, זה הכל בסדר, תודה רבה. טוב, אז אנחנו נצא לדרך, כ- כ- כמנהגנו בקודש, כמובן אם יש עוד שאלות תוך כדי תנועה, אז כמובן מוזמנים לבוא ולהעלות את השאלות ב-Q&A, ומדי פעם אני אעצור. אה, אז אנחנו מתחילים. מלחמות הסחר, מכסי המגן של ממשל טראמפ, מאי 2026, יוצאים לדרך. הנה כתבה מכלכליסט, מה-20 באפריל, ארצות הברית תחזיר ליבואנים 166 מיליארד דולר, השבת הכספים הפדרלית הגדולה אי פעם, זאת לאחר שבית המשפט העליון קבע שהחוק שעליו הסתמך הנשיא טראמפ לצורך מדיניות המכסים לא העניקה לו סמכות להטילם. יותר מ-330 אלף יבואנים צפויים ליהנות מההחלטה ויוכלו להגיש בקשות להחזרים החל מ-20 באפריל. מדובר על 330 אלף יבואנים, 53 משלוחים או הצהרות יבוא, import entries, על זה מדובר, זה המספרים, באמת משהו משמעותי מאוד. רקע, אנחנו מדברים על משהו שהתחיל לפני למעלה משנה, ב-2 באפריל 2025, ממשל טראמפ מפרסם הודעה regulating imports with a reciprocal tariff to rectify trade practices that contribute to large and persistent annual United States goods trade deficits. וזה התחיל את המהלך המאוד מאוד גדול של טראמפ, הוא קרא לזה Liberation Day, והוא בא ואמר, יש גירעונות סחר שנתיים גדולים, איום חריג ויוצא דופן לביטחון הלאומי ולכלכלה של ארצות הברית. זה מה שאמר טראמפ, ולכן הוא הכריז על מינה צוות לבדיקות, ולאחר מכן הוא התחיל עם המכסים. על מה בעצם היה מדובר? אז ככה, בעצם היה היטל אחד, וחשוב שנבחין בין ההיטלים, אתם תראו, זה יהיה משמעותי. היטל אחד זה ההיטל של ה-IEEPA, International Emergency Economic Powers Act. זה היטל אחד, זה ההיטל הרחב, שבעצם תפס את כלל המוצרים, למעט מה שהופיע בתוך החריגים, תפס את כלל המוצרים, וזה היה המס המוביל, או ההיטל המוביל. בנוסף היו היטלים על אלומיניום ופלדה ועל ורכב וחלקים, מכוח סעיף 232 ל-Trade Expansion Act. כלומר, רוב ההיטלים היו מכוח ה-IEEPA, International Emergency Economic Powers Act, אבל היו כאלה מכוח סעיף 232 ל-Trade Expansion Act. למה אני מספר לכם את זה? כי התוצאה לא זהה בשני ההיטלים האלה. היו שיעורי היטל האיפא שעליו אנחנו נתמקד, היו מוגברים, סין זה עבר 34% פלוס, האיחוד האירופי 15% ומעלה, ישראל היה 15% והתקיים משא ומתן, ו-UK הגיע למשא ומתן על 10% של היטלי האיפא. היה הליך משפטי. הליך משפטי נפתח במאי 25, ממש לפני שנה, ב-Court of International Trade, שעוד עליו עוד נספר עוד בהמשך. לאחר מכן, והוא פסל את ההיטלים, את ההיטל של האיפא, אמר שהוא לא נמצא בסקופ של מה שטראמפ הוסמך להטיל, שהנשיא הוסמך להטיל. לאחר מכן זה הגיע ל-US District Court for the District of Columbia, כלומר, סליחה, לא אותו דבר, אלא תביעה נוספת הגיעה ל-US District of Columbia.
לאחר מכן באוגוסט 25, ב-US Court of Appeals for the Federal Circuit, זה שעליו מערערים על החלטות של ה-CIT, של ה-Court of International Trade, גם הוא פסק שההיטלים אינם, ההיטלי היפה אינם חוקיים ברוב של 7 נגד 4, וב-20 בפברואר 2026 זה נידון ב-US Supreme Court, הערכאה העליונה הגבוהה ביותר, וגם שם ברוב של 6 מול 3 נקבע שהיטל היפה אינו חוקי. בגדול, אם רק אנחנו רוצים להבין מה היה שם, הנה תמצית הטיעון שהביא בית המשפט העליון. בית המשפט העליון האמריקאי הביא דברי הממשל טראמפ. The government argues that regulate encompasses the imposition of tariffs. כלומר, כתוב שם שמותר לנקוט בצעדים כדי להסדיר גירעונות בסחר. אז מה זה regulate? והם, אמר בית המשפט העליון, ברוב, we disagree. regulate לא כולל הטלת מכסים. To regulate means to prescribe rules or laws, not to impose taxes or duties. ולכן נקבע, החוק does not authorize the president to impose tariffs. פשוט מאוד. יש לך סמכות לייצר הסדרה, תקנות, אין לך סמכות להטיל היטלים, להטיל מכסים, ולכן ההיטל שהטלת אינו חוקי. זאת הקביעה. יחד עם זאת, פסק הדין הזה של העליון לא חל לגבי היטלי סעיף 232, לא אלה על אלומיניום ופלדה ולא אלה על רכב וחלקים לרכב. למה? כי זה מכוח סעיף אחר, ושם דווקא אמרו שיש סמכות להטיל היטלים. לכן אנחנו מדברים כרגע רק על היפה ולא על סעיף 232, לא על אלומיניום ופלדה ולא על רכב וחלקים, רק על IEPA ולא על הדברים האחרים. אוקיי, נגיע לתכלס. אוקיי, אחרי שבית המשפט העליון קבע שזה לא חוקי, כמה זמן זה ייקח? בהתחלה אמר הנשיא טראמפ הרבה זמן. במסיבת עיתונאים ב-20 בפברואר 2026, הוא אמר, מדובר על hundreds of billions of dollars, and so I said, well, what happens to all the money that we took in? It wasn't discussed בפסק הדין. Wouldn't you think they, הוא מותח ביקורת על בית המשפט העליון האמריקאי, wouldn't you think they would have put one sentence in their saying that keep the money or don't keep the money, right? I guess it has to get litigated for the next 2 years. ואז שאלו אותו, are you saying that you don't plan to honor refunds for companies that file for them? הוא אומר, לא, I just told you the answer, right? I told you the answer. It's not discussed. We'll end up being in court for the next 5 years. זה מה שנכתב. אפשר לראות יש לכם פה בקישור במצגת. תקבלו כמובן גם את ההקלטה של הוובינר הזה וגם את המצגת, אז תוכלו לראות קישור לסרטון הזה. אבל זה לא נגמר פה. זה לא נגמר פה מכיוון שבתי המשפט לא הסכימו, ה-Court of International Trade לא הסכים לקבל את זה, כי הגיעו תביעות כבר לבית המשפט, רוצים את הכסף, והוא בא והורה למכס האמריקאי, ל-US Customs, ל-CBP, Customs and Border Protection, חבר'ה, תתחילו לעבוד. התחלה הם אמרו, זה ייקח המון זמן, אין לנו יכולת לטפל, אין לנו יכולת להחזיר, זה מסובך. אתם מכירים את ההסברים האלה של רשויות מס, אבל בסופו של דבר, אחרי באמת בומבה גדולה שקיבלו מה-CIT, מה-Court of International Trade, הם באו והגיעו עם התוכנית הזאת של ה-CAPE. CAPE זה Consolidated Administration and Processing of Entries. כן, זה בעצם מערך שבנו אותו, מערך מאוחד לעיבוד entries, רשומוני יבוא. ועכשיו נספר לכם על מה קורה פה, כי זה כבר תכלס. אני יכול לספר שעד כאן, עד השקף הזה, היה וובינר שהעברתי במרץ. ואז פנו ליבואנים, ויצואנים, לארצות הברית, ושאלו מה עושים. והם, חבר'ה, אני עוד לא יודע, הדברים עוד נזילים, אין טעם כרגע שתשפכו כספים על עורכי דין, עוד אי אפשר לדעת מה קורה, חכו, תראו מה קורה. ובאמת אנחנו לא התקדמנו, למרות שהרבה פנו אליי, הרבה יצואנים פנו אליי, אבל אמרתי, חבר'ה, אני לא לוקח חלילה כסף סתם, אין לי כרגע מה לתרום לכם, אין לי כרגע מה לעזור לכם, בואו נחכה, נראה איך זה מתקדם, הכל נמצא בתהליך של עיבוד, אז בואו ונראה מה קורה, ובאמת זה יתקדם. ועכשיו אני אספר לכם,
אספר לכם את הדברים שבעצם אני מביא, רובם מבוססים על החומר שה-CBP, המכס האמריקאי, פרסם. יש לכם פה קישור למטה בעמוד הזה אל אחד מהעמודים עם מידע. יש גם וובינר ויש מצגת שהם פרסמו שאני מתבסס גם עליה, ויש גם עוד דף הסבר. המכס האמריקאי נתן הרבה חומרים, אתם יכולים להגיע, כל נגיש באינטרנט, דרך גוגל, דרך ה-AI, דרך פרפלקסיטי, דרך קלוד, תוכלו להגיע לכל החומרים האלה ולראות את כל הדברים, וגם אני הבאתי לכם את הדברים שלהלן על בסיס מה שאמר המכס האמריקאי. כמובן, אני רק בעצם מנגיש לכם את החומרים, אבל זה לא תחליף, אלא כדאי לראות גם את החומרים במקור. אמריקאים מסודרים, יש גם FAQ, Frequently Asked Questions, יש הרבה דברים, מוזמנים לראות. אז בואו נצא לדרך. עכשיו אני אעשה רק משהו אחד שאני בדרך כלל לא אוהב לעשות במצגות שלי. בדרך כלל מצגות שלי הן על טהרת העברית. אני לא אוהב להשתמש באנגלית ולשבש ולערבב. אני מאוד גאה בשפה שלנו. אני לא אוהב שהיום לכל חנות יש לה שם באנגלית ולא בעברית, כמו yellow או דברים כאלה. אני חושב שהשפה שלנו מספיק יפה. יחד עם זאת פה, בגלל שאני יודע שהם בסופו של דבר, החומר הוא נגיש באנגלית, ותרצו למצוא אותו באנגלית, אז אין טעם שאני אתרגם משהו לעברית, ואחרי זה לא תדעו איך הופכים אותו לאנגלית. אז מה עשינו? ואז תחפשו מילים שהם לא המילים שהתכוון המכס האמריקאי. לכן אתם תראו, יהיה פה מישמש של עברית ואנגלית. אני מתנצל, לא אוהב את זה, אבל מטעמי יעילות פה נכון יהיה לעשות את זה. אז בואו נתקדם. אז ככה, מהו באמת הקייפ? הקייפ זה ראשי תיבות Consolidated Administration and Processing of Entries. Entry זה בשפתנו רשומון יבוא, הצהרת יבוא, זה Entry. אז הקייפ הוא מנגנון חדש ב-ACE, ב-ACE. ACE זה Automated Commercial Environment של המכס האמריקאי לטיפול בהחזרי היטלי ה-IEPA. המטרה היא לייעל את תהליך ההחזר ולהפוך אותו למרוכז יותר. ההחזרים כוללים גם את רכיב הריבית ולא רק את המכס עצמו, ובמקום טיפול פרטני בכל אנטרי, בכל רשומון יבוא, הצהרת יבוא, מכס ארצות הברית, ה-CBP, כן, ה-Customs and Border Protection, מבקשת לאבד את ההחזרים בצורה מאוחדת. ושלב אחד של הקייפ, CAPE, הושק ב-20 אפריל 2026, וזה באמת הכתבה שראיתי לכם בתחילת הדרך מהכלכליסט. אז מפה זה הגיע. אוקיי, איך זה עובד? מי יכול? מה עושים? עכשיו אנחנו מספרים. סליחה. מהו שלב ראשון של הקייפ? זאת אומרת, איך זה הולך? אז הם בנו את זה בפייז 1, שלב ראשון, שהוא נמצא עכשיו זמין 120 באפריל ומתגלגלים איתו כבר. אז מי יכול להיכנס, או מה נכנס בשלב ראשון של הקייפ? אז בואו נסביר ונסביר לכם מה מדובר. שלב אחד חל על entries, על רשומוני יבוא, שטרם עברו liquidation, והוא חל גם על entries, רשומוני יבוא, שנמצאים עד 80 ימים לאחר ה-liquidation. טוב, מה זה liquidation? liquidation זה תהליך מכסי אמריקאי, אפשר לקרוא לזה חיסול או סגירת הרשומון או סופיות השומה, משהו מהמילים האלה, שבעצם המועד הרגיל, נקרא לזה המועד הסטנדרטי של liquidation של רשומון יבוא, זה 314 יום מיום הגשת רשומון היבוא. זה המועד. זה המועד שקבוע בחוק. יש ניואנסים, לפעמים זה יותר, לפעמים המכס מקצר, אבל בגדול זה 314 ימים. ואפשר כמובן לדעת, האם לפי מספר ההצהרה, אתם יכולים, או סוכן המכס, לדבר על זה, תוכלו לדעת האם הוא כבר liquidated, או עדיין, הוא עדיין נמצא בתוך התהליך, והוא עדיין לא נמצא בליקווידיישן. מה זה בעצם הליקווידיישן? מה זה אותם 314 ימים? זה אותם ימים שבעצם המכס האמריקאי בודק את ההצהרות שלכם, ורואה האם תקין, והאם הוא לא נכון, ואם יש לו שאלות הוא יכול לשאול שאלות. זה הרעיון. ואחרי 314 ימים, בעצם יש ליקווידיישן, והרשומון הוא סופי מבחינת המכס האמריקאי. הוא לא סופי ומוחלט, עוד רגע נדבר על מה עוד אפשר לעשות אחריו, אבל בגדול,
אחרי 314 יום, העניין מבחינת המכס האמריקאי גמור, סגור, לא כמו בישראל שאפשר להוציא גירעונות גם 5 שנים אחורה, במכס האמריקאי הרבה יותר פשוט, סופיות, 314 יום, להוציא מקרים כמובן של פרוד, תרמית, הונאה, דברים כאלה, ששם כמובן אפשר לפרוץ את הכל, חקירות פליליות, דברים כאלה, אבל בהתנהלות תקינה, אחרי 314 יום, העסק גמור. אז הקייפ, השלב הראשון של ה-CAPE, חל על רשומונים שטרם עברו liquidation. אז אם למשל אתם שחררתם משלוחים נגיד ב-1 באוקטובר 2025, אז עוד לא עברו 314 יום, ולכן אתם נמצאים לגמרי בתוך התקופה. לעומת זאת, אם שחררתם רשומונים בתחילת מאי 2025, אז בעצם כבר יכול להיות שהם כבר liquidated. אם liquidated, אז לפי הבולט הראשון, תכף עוד רגע נקרא את השני, כבר אתם לא נמצאים בשלב הראשון של קייפ. רגע, בולט השני, זה לא רק liquidation, אלא זה עד 80 ימים לאחר ה-liquidation. בסדר? עד 80 ימים לאחר ה-liquidation. אז זה לא רק נגיד בדוגמה המתמטית שלי, שהיא שוב על דרך הרוב, אבל היא לא מחייבת שכל רשומון יהיה כזה, כי לפעמים יכול להיות החרגות. זה 314 ועוד 380, סך הכל 394 יום, זאת אומרת זה בגדול נגיד משהו כמו 13 חודשים. אז היום 13 חודשים, בעצם אם ההיטלים התחילו להיות מוטלים באפריל, נגיד אתם שילמתם במאי, אז עדיין אתם נמצאים בתוך התקופה הזאת של ה-13 חודשים, ולכן אתם נמצאים ואתם יכולים ואתם זכאים להיכנס לתוך הקייפ. קודם כל, וזה חשוב מאוד, מה קרה אם כבר עברו יותר מ-80 ימים אחרי הליקווידיישן? כן, אנחנו כבר שנה ושלושה, שנה 4 חודשים, נדבר על זה בהמשך, אבל כרגע כמובן, שימו לב שתהיו עם לוחות הזמנים. תכף נראה מי מגיש, איך מגיש, אבל כרגע אני רק מדבר קודם כל נקרא לזה על הנקודה הראשונה. חייבים קודם כל לשים לב ללוחות הזמנים האלה. מבחינת סוגי רשומונים, זה גם יכול להיות בסטטוס של suspended, מושעה, extended, under review, זה יכול להיות גם כן כאלה, גם רשומוני אחסנה, גם שחרור מאחסנה. יש מקרים שבהם הטיפול יטופל עכשיו, אבל הכסף ישולם רק בעת liquidation. יש כאלה, למשל ב-extended, suspended ו-under review, יכול להיות שהליקווידיישן שלהם יהיה יותר מאוחר, כי הם כבר רגע בתהליך בדיקה, מתוקף מהותם, לא קשור ל-IEPA, ואז הכסף ישולם רק בעת הליקווידיישן, אבל אפשר להגיש את זה עכשיו, שזה מה שחשוב. זאת אומרת, זה קודם כל שלב הכניסה, האם אתם בפייז 1. כי אם אתם עם רשומונים אחרים, תכף נראה שהם לא בפייז 1, לא יכולים להגיע לזה, ואז תשאל השאלה, טוב, מה עושים? כמובן, הדוגמה הבולטת ביותר שאתם רואים אותה משילוב בולט 1 ו-2, זה רשומוני יבוא שנמצאים מעל 80 ימים ומעלה אחרי ה-liquidation. מה עושים איתם? כי הם לא נמצאים פה. אז מה עושים איתם? אנחנו נדבר. אז קודם כל זה שלב ראשון. מה לא נכלל בשלב ראשון של הקייפ? אז אנחנו רואים entries של 80 ימים לאחר liquidation, reconciliation, מי שנמצא ב-reconciliation, שזה בעצם מנגנון של הצהרות יבוא שהן עדיין לא סופיות בגלל נושא מחירי העברה, שמשחררים את זה בעצם בתשלום שהוא עדיין לא סופי, אלא ראשוני או מקדמי, ואחרי זה רק בהמשך עושים את ה-adjustment של מחירי העברה, ואז הרשומון הופך להיות סופי, הוא מגיע liquidation, אז רשומונים של reconciliation לא יכולים כרגע להיכנס לתוך הדבר הזה. הצהרות יבוא שהם יהיו עם הישבון, drawback entries, לא יתקבלו, תכף, ורשומונים שכבר נמצאים שהוגש לגביהם פרוטסט, מחאה, שעוד נדבר עליה, אלה כבר לא יכולים להיכנס לשלב ראשון של קייפ. זה לא אומר שהם לא זכאים לקבל החזר, זה לא אומר. אבל זה אומר שהם בשלב הזה המחשובי של הקייפ, הם לא יכולים להיכנס. אז תשאל השאלה ואני אגיע אליה בהמשך, אוקיי, אלה שלא יכולים להיכנס, אז עד מתי נחכה?
והאם ההמתנה הזאת שנחכה אולי תזיק לנו, יכול להיות שמתי שכבר זה ייפתח זה יהיה too late, מאוחר מדי. אז מה אנחנו עושים כדי להגן על זכויותינו, כדי שכאשר המסלול 2 ייפתח, כבר לא יגידו לנו מאוחר מדי או דברים כאלה. מה אנחנו יכולים לעשות במקרה כזה? אז זה אנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל אני יכול להגיד לכם שסיכויים טובים שהרוב המוחלט של הצהרות היבוא שלכם, הם נמצאים או עדיין לא עברו ליקווידיישן, או שהם נמצאים בתוך ה-80 יום אחרי הליקווידיישן, ולכן הדרך שלכם פתוחה. אם אתם ב-reconciliation, אז בהחלט אתם צריכים לעשות מהלך אחר, לשמור על עצמכם, כי ב-reconciliation עדיין העסק עוד לא סגור. גם הצהרות יבוא שלא הוגשו ב-ACE, במערכת הממוחשבת, ב-automated commercial environment, אלא הוגשו בנייר או בצורה אחרת, גם הם לא יכולים להיכנס לקייפ, כי הכל עובד בצורה ממוחשבת, אין דרך לטפל בכמויות המטורפות של המיליוני הצהרות יבוא שלא במערכת הממוחשבת, ומה שלא נכנס שם לא יוכל כרגע להיות בפייז 1, בשלב אחד. אוקיי, בסדר. אנחנו מבחינת לוחות הזמנים, אנחנו בסדר. אוקיי, מי יכול להגיש? בסדר? אנחנו עכשיו יצואנים ישראליים, והאם אנחנו יכולים להגיש את הדרישה, את התביעה, את ההצהרה, לקבל את ההחזרי מיסים, את המכסים האלה של האיפה. אז קודם כל הדבר הראשון זה ה-Importer of Record, הוא יכול להגיש את ה-CAPE Declaration. CAPE Declaration זה אותה תביעה להשבת מיסים, ה-Importer of Record, ה-IOR. מי זה IOR? אז אם אתם הייתם ה-IOR שמה בארצות הברית, כלומר השחרור נסע על שמכם, אז אתם יכולים, כי אתם ה-IOR, זה הוגש בשמכם. אבל אם אתם היצואנים והקונה שלכם הוא הגיש את הצהרת היבוא, והוא שילם את המיסים, ואתם שיפיתם אותו, או לא שיפיתם אותו, לא משנה, אבל אם הצהרת היבוא היא על שמו, אז הוא יכול להגיש, לא אתם. אם אתם היבואן, ה-IOR, אז אתם. או אם חברת הבת שלכם, אז חברת הבת שלכם. אבל אם זה הקונה שלכם, המפיץ שלכם, מי שזה לא יהיה, אז הוא יכול להגיש את זה, ולא אתם. זה דבר ראשון. אוקיי, אז זה דבר ראשון, אם אתם לא IOR, אתם לא יכולים. עכשיו תגידו, האם אנחנו חייבים לעשות את זה בעצמנו, או יכולים גם למישהו אחר יכול להגיש בשמנו. אז קודם כל אתם כמובן יכולים לעשות את זה בעצמכם, עוד רגע נראה עוד כמה הסברים על זה, בהמשך אתם יכולים בעצמכם. אבל אתם לא חייבים בעצמכם, אתם יכולים גם באמצעות סוכן המכס, הברוקר שהגיש בשמכם את הצהרת היבוא, יכול להגיש בשמכם, בכל הצהרת יבוא, בכל import entry, יש למטה מופיע פרטי הברוקר, ואז אתם תוכלו לדעת מי הברוקר שלכם. עכשיו יכול להיות שאתם הוצאתם לארצות הברית 200 משלוחים. ב-60 יש ברוקר א', ב-70, ב-100, ב-60 ברוקר א', ב-100 ברוקר ב' וב-40 ברוקר ג'. אז לכל import entry יגיש הברוקר הרלוונטי. אי אפשר למנות אחד שהוא יהיה את זה. תכף נראה מה כן אפשר לעשות, אבל דרך המלך, או שאתם תגישו בעצמכם, או שהברוקר שלכם שטיפל בהצהרת היבוא, הוא זה שיטפל. כמובן שיש לכם אינטרס גדול שאתם תגישו בעצמכם, כדי שהכסף יחזור אליכם, ולא יחזור דרך הברוקר, אם אתם חוששים חלילה שהברוקר לא יחזיר לכם את הכסף, אלא ישתה אותו בדרך, כי יש לכם סכסוך עסקי איתו, או חובות, או דברים כאלה. אז זה כבר בצד המסחרי, ואז יכול להיות שאתם תעדיפו למלא את זה בעצמכם, בהנחה שאתם IOR. מצד שני, זה כאב ראש, זה מעקבים, זה דברים כאלה, זה באנגלית עם מושגים יחסיים אמריקאים, אתם לא מבינים בזה, אז יכול להיות שאתם תעדיפו את הברוקר, זה לשיקולכם. עורכי דין או יועצים אינם יכולים להגיש בשם היבואן, הם אינם נכנסים לקטגוריות הללו. זאת אומרת, זה רק כרגע הם יכולים לעשות את זה או סוכן המכס או היבואן עצמו. הקייפ זה מסלול ההגשה הייעודי להחזרי האיפה. אין דרך אחרת היום כרגע לקבל החזרים. יכול להיות עדיין נדבר מה אנחנו עושים כדי לשמור על הזכויות, זה כבר סיפור אחר.
אבל הם, הם, כרגע אין דרך אחרת. אין דרך אחרת לקבל את הכספים, זה הדרך היחידה כרגע, ואז צריך לחשוב, אם אני לא נמצא בפייז 1 בשלב אחד, מה אני צריך לעשות? אז זה, מי יכול להגיש? זה לא נגמר פה במי יכול להגיש, כי יש פה עוד תנאים מוקדמים להגשה. יש להחזיק חשבון אייס פורטל פעיל. אייס אמרנו זה ה-Automated Commercial Environment. עכשיו יכול להיות שאתם ה-IOR, אתם ה-Importer of Record, אבל אתם אין לכם חשבון אייס פעיל, כי עבדתם דרך הסוכן מכס, ה-Custom Broker, אז ברור שבמקרה כזה אתם תוכלו רק לעשות את זה באמצעות ה-Custom Broker. 2. יש לוודא שפרטי חשבון בנק אמריקאי מעודכנים באייס. בוא נניח שיש לכם אייס, נגיד, אבל אין לכם פרטי חשבון בנק אמריקאי שם מעודכנים, אז אתם לא תוכלו. או אם אין לכם חשבון בנק אמריקאי, גם לא תוכלו זה, כי הם יודעים להחזיר את הכסף רק לבנק אמריקאי. למה? כי ההחזר משולם באמצעות ה-ACH, Automated Clearing House, מה שנקרא מסב. כן, אנחנו מכירים את המילה מסב, המסלקה הבנקאית, זה אותו דבר, זה ה-Automated Clearing House, רק דרך ה-ACH עושים את זה ומחזירים את זה רק לבנק אמריקאי. אז גם אם אתם ה-IOR ויש לכם אייס פורטל פעיל, אבל אין לכם חשבון בנק אמריקאי מוזן, כי לשלם שילמתם, לשלם הצלחתם לשלם, אבל לקבל את הכסף מחזירים רק לחשבון בנק אמריקאי, ולכן אם אין לכם את זה אתם לא יכולים לעשות את זה, וללא פרטי ACH, Automated Clearing House תקינים, ההחזר עלול להתעכב או להידחות. לכן אלה דברים פורמליים שחייבים לעשות אותם נכון. אם לא עושים אותם נכון, אז העסק ייתקע. עוד בעניין חשבון הבנק, כי שאלו אותנו לקוחות הדברים האלה, אז הנה מתוך ה-FAQ, מה-Frequently Asked Questions, שנמצאות באתר האינטרנט של ה-CBP. My client is a foreign importer. How do they meet the requirement to get set up for the ACH refunds? כן, כן, זה בעצם שואל סוכן המכס, זה בסקשן של שאלות סוכני המכס. שואל סוכן המכס שלכם, אני הלקוח שלי זה ישראלי, חברה יצואנית ישראלית, שהיא גם היבואנית, היא ה-IOR, ואני מייצג אותו, ואני הסוכן מכס, איך הוא מקבל את הכסף? אז רואים כזה דבר, if a foreign importer chooses to open and maintain a US bank account, the importer can use their ACL portal account to authorize ACH refunds. כלומר, אם יש לכם חשבון בנק, אז אתם יכולים לעשות את זה באמצעות הפורטל ה-ACE, ה-ACE, תיכנסו אליו, תיצרו אותו, לא משנה מה, ותוכלו אז, תוכלו דרך המסלקה הבנקאית, דרך ה-ACH שקבל את הכסף. זה הבולט הראשון. אבל, if a foreign importer chooses not to maintain a US bank account, the importer can take the following steps to receive potential refunds. 1. The importer can use their ACE portal account to designate a US custom broker as an authorized notified party. כלומר, אתם יכולים למנות סוכן מכס שהוא יקבל את זה. עכשיו שימו לב, אם אתם עושים את זה כתור היבואן עצמו, זה לא חייב להיות סוכן המכס שהפיק את ה-import entry. אתם יכולים למנות צד ג', הוא יהיה ה-notified party, הוא יהיה הרלוונטי, והוא יקבל עבורכם. Designated notified party can authorize ACH refunds via their own AC portal accounts, imported sub-account view. כלומר, נגיד שאתם עבדתם בכל ה-200 הצהרות יבוא שלכם עם חברת אלפא עמילות מכס. אבל אתם לא רוצים לעבוד דרך אלפא עמילות מכס, כי אתם רבתם איתם, הסתבכתם איתם, אתם מפחדים שיגנבו לכם את הכסף. אז אתם, מצד שני, אין לכם חשבון בנק אמריקאי. אין לכם. אם הייתם ממלאים את הטופס בעצמכם, את ה-declaration בעצמכם, ומבקשים שהכסף יבוא אליכם. אין לכם חשבון בנק אמריקאי, לא יכולים לפתוח, לא רוצים לפתוח, לא יודעים לפתוח, לא מתכוונים לעשות את זה. אתם יכולים למנות את חברת בטא, עמילות מכס, שהיא תטפל, אתם תמנו אותה, לה יש חשבון בנק אמריקאי, היא באמצעות ההרשאה הזאת, תכניס אתכם כתור כאלה שהיא מגישה עבורכם את הבקשות, אז זה גם כן אפשרי. On a given entry summary, a filer can indicate the intended notified party. זאת אומרת, אתם יכולים שבחלק זה יהיה, אתם עובדים עם סוכן המכס הרגיל שלכם, בחלק עם סוכן מכס בטא, בחלק עם סוכן מכס גמא, בחלק עם סוכן מכס דלתא, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, לפי entry summary, לפי המידע שנמצא ברשומון היבוא. In the event of a refund, CBP will issue the available refund via ACH
to the authorized notify party. לפי מי שאתם תסמיכו, ככה זה ילך. אוקיי, איך מגישים? פה ממש, בוובינר שהם העבירו, יש ממש צילומי מסך ודברים כאלה. אני כמובן לא נכנס לזה כאן במסגרת שלנו, אבל רק אני אענה על, אני לקחתי כמה דברים עיקריים וסידרתי אותם. נכנסים ל-AC פורטל, בוחרים בלשונית קייפ, מורידים את הקייפ upload template, מזינים מספרי הצהרות יבוא בני 11 ספרות בעמודה הראשונה, שמרו את הקובץ כקובץ CSV, קובץ נתונים, ומעלים אותו למערכת. כל קייפ דקלריישן מוגבלת לעד 999 entries רשומי יבוא, אך ניתן להגיש כמה דקלריישן. נגיד שיש לכם 12,400 הצהרות יבוא, אז אתם יכולים בתביעה אחת להכניס 999, ובתביעה שנייה להכניס את האלפים הנותרים. לאחר העלה, AC מבצע סקרינינג וולידיישן של הקובץ, בודקת את הנתונים, את הכל, ועם ההגשת תקינה, מקבלים clay number, מקבלים, הנה מספר תביעה, יש לכם מספר ואחריו עוקבים. אם יש שגיאות, המערכת מחזירה הודעות שגיאה מפורטת, לא נמצא רשומון יבוא, לא הוקלדו מספיק דברים, חסר חשבון בנק, לא מכירים את ה-notified party, לא יודעים מי זה סוכן המכס, כל מה שאתם רוצים, ניתן להוריד קובץ שגיאות ולתקן, להגיש מחדש, שגיאות, entry לא תקין, כפילויות, אי התאמה של הגורמים שמגישים, אפשר את הכל לראות. שאל אבי, בינתיים בשאלות, הגשתי קובץ של רשומונים, כולל גם רשומונים שתרגיל ליקווידיישן שלהם עבר. האם המכס יעיף לי את כל התביעה או שיחזיר לי מה שזכאי להחזר? קודם כל רק אני אדייק את השאלה שלך. הליקווידיישן, יש לך עוד 80 יום אחרי הליקווידיישן, אז קודם כל, אז יש לך עוד 80 יום. יש לך, כאילו סופרים ליקווידיישן פלוס 80 יום. נשדרג את שאלתך, מה קרה אם הגשת כאלה שליקווידיישן פלוס אחרי ה-80 יום? אז כן, תקבל הודעת שגיאה, שזה לא מתאים לתוך הסיפור הזה. הלאה. אחרי ההגשה, בעצם האייס מסירה את השורות של האיפה מהצהרת היבוא, היא מחשבת את המכסים ללא רכיב האיפה, היא בוחנת את האנטרי, ממשיכה איתו לליקווידיישן אם הוא עדיין לא היה לו ליקווידיישן, אם זה בתוך ה-314 יום, או אם אנחנו ב-330 יום, כן, אחרי הליקווידיישן, אבל בתוך 80 יום, היא עושה לו re-liquidation מחדש, אבל עכשיו כבר הרשומון מטופל ללא המכס הרלוונטי של פרק 99 של האיפה, אלא בלי זה, ואז הם מחזירים את זה בצורה מאוחדת לפי המקבל, אז אם זה אלפא, בטא וגי וגמא, אז לפי המקבלים ולפי תאריך הזה, והתשלום מועבר ב-ACH, כן, במסלגה, או ל-IOR אליכם, או ל-Notified Party עם מי שהתמנה שמה. צפי, תוך כמה זמן נראה את הכסף? כמה זמן? מה שהם אמרו, המכס, 60-90 יום מקבלת ה-Declaration, הרבה יותר מהר ממה שטראמפ אמר, שזה ייקח ליטיגיישן של שנים בבתי משפט, זה לא ככה, זה כולל זמן לבדיקה של המכס וזמן עיבוד של הטרז'רי של משרד האוצר. יש סוגי הצהרות יבוא רשומונים מיוחדים כמו suspended, extended ו-under review שהם יכולים להיכנס לפייז 1 של הפייס, של הקייפ, יכולים, עדיין הם יקבלו את ההחזר רק בעת הליקווידיישן, כי פה, במה שברגילים, המערכת עושה לכם ישר את הליקווידיישן וגומרת את הסיפור. או really liquidation, אם כבר היה. פה, ה-under review ואלה עוד לוקח להם זמן שבודקים דברים אחרים, בלי קשר לאיפה. בודקים שם דברים אחרים, אז זה עוד יחכה עד שיסיימו את הכל, ואז תראו את הכסף, כמובן אפשר לראות את הדוחות, אפשר לקבל חומרים, אפשר זה, כמובן אפשר לעכב. זה התהליך. עכשיו אתם צריכים להחליט אם אתם רוצים לעשות את זה, או שסוכן המכס שלכם שם יעשה את זה. אוקיי, עכשיו, מה עושה מי שלא נכלל בשלב אחד של הקייפ? וזה נחלק את ההתייחסות לשניים, אפילו לשלושה, האמת שעכשיו שאני חושב על זה, שלישי לא מופיע פה. מי שנמצא מ-80 יום לאחר הליקווידיישן, שהוא כבר לא ועד 180 יום, אז הוא כרגע פורמלית לא נמצא בתוך ההליך של הקייפ. בשלב אחד לא נמצא. מה הוא צריך לעשות? תיאורטית, וזה לא נכון לעשות את זה,
יכול לחכות לשלב ב'. אבל שימו לב, וזה משהו שעכשיו אני צריך לספר לכם. אחרי ה-314 יום של הליקווידיישן, 314 יום, יש 180 יום להגיש פרוטסט, מחאה. זה הזמן שעוד אפשר להגיש השגה וערעור על הרשומון יבוא. אם לא הוגשה השגה, פרוטסט, בתוך 180 יום מהליקווידיישן, זהו, זה סופי חלוט. עד אז היה רק סופי בליקווידיישן. אם לא הגשנו פרוטסט תוך 180 יום, זה הפך להיות חלוט. וחלוט כבר זה בעייתי. אז אם אתם נמצאים, וזה נגיד לשאלתך אבי, אם אתה נמצא אחרי ה-80 יום ואחרי הליקווידיישן, תגיש פרוטסט קודם כל. תגיש פרוטסט כדי להאריך את המועדים, כדי שבינתיים הוא לא יהיה סופי, חלוט, עדיין התהליך יהיה פתוח, ואז בתקווה שאו שיהיה פייס 2 של המהלך, ואם לא, אז ואם לא, אז תגיש תביעה משפטית, או המכס יענה לך ידנית ויחזיר לך, יהיה איזה תהליך, אבל צריך לגרום לזה שהעסק לא ייסגר. לעומת זאת, entries שנמצאים 180 יום לאחר הליקווידיישן, שדעתי כרגע זה עוד לא קיים, אלא אם כן היה ליקווידיישן מאוד מוקדם, זה כבר אין מה להגיד, אי אפשר להגיש פרוטסט, כי פרוטסט אפשר להגיש רק עד 180 יום, במצב כזה צריך לקבל ייעוץ משפטי, יכול להיות שהכיוון יהיה להגיש תביעה משפטית לבית המשפט, כי אין דרך אחרת, והחשש הוא שכל המתנה תהיה מזיקה. גם אם כל האלה שלא נמצאים בשלב אחד, בגלל שלמשל ה-reconciliation במחירי העבירה וכל אלה, זה כבר התייעצות פרטנית מה לעשות, איך גורמים לדבר הזה להיות בחיים, כדי שלא יהיה מצב שיגידו לנו מאוחר מדי. באמת אלה יחסית מקרי קיצון, אלה לא מקרים יחסית מובילים, אבל חייבים להכיר את זה. אז תזכרו שאם אתם אחרי 80 יום מהליקווידיישן תגישו פרוטסט, אם אתם אחרי 180 יום תתייעצו, מוזמנים לפנות אליי, נכוון אתכם, כמה שיותר מהר תתייעצו כדי לראות מה עושים הדברים האלה, כדי שבסוף לא יהיה מצב שהרכבת שלכם ברחה מהתחנה. אתם יודעים שאחרי בפברואר, באותו יום, ב-20 בפברואר, שבית המשפט העליון נתן את ההחלטה שלו, אמר טראמפ, אני מטיל מכסים חדשים. ומכוח סעיף 122 מותר לו, לחוק הסחר לטרייד אקט, מותר לו להטיל מכסים, אבל רק לתקופה של 7 חודשים, ל-150 יום. אז הוא באמת עשה את זה והטיל מכס רוחבי גלובלי של 10%. לכן שאתם מייצאים, אתם רואים שאומנם האיפה אין לכם של ה-15% שהיה, אבל יש פתאום 10%. מאיפה זה הגיע? זה התוכנית מכסים החדשה שהוא עשה. לפי סעיף 122, אחרי זה הוא צריך אישור הקונגרס, ואף אחד עוד לא יודע מה יהיה. אבל מה כן, וזה משהו ממש עדכני שהיה ממש לאחרונה, עוד פעם הסיפור מתחיל. ב-12 במאי, בית המשפט הפדרלי לערעורים עבור ה-Federal Circuit העניק עיכוב מנהלי לפסק הדין של בית המשפט הסחר הבינלאומי, שקבע שהמכסים של סעיף 122 אינם חוקיים. אותו CIT, Court of International Trade, שבסיבוב הקודם שדיברנו מקודם, פסק שהאיפה לא חוקי, קבע שגם סעיפי 122 לא חוקיים. למה? כי 122 מדבר על גירעון במאזן התשלומים, וה-CIT בא ואמר, לא, מה פתאום, אין גירעון במאזן התשלומים, גירעון סחר, גירעון בחשבון שוטף, עמדה בינלאומית נטו שלילית להשקעות וגירעון במאזן ההכנסות, כל אלה לא שקולים לגירעון במאזן התשלומים, ולכן אתה לא היית רשאי בכלל להטיל את המכס הזה, ובסופו של דבר זה עוד עדיין נמצא בדיונים. שוב, ה-CIT קבע שזה הם לא חוקי, בית המשפט, הערעורים של ה-Federal Circuit, זה שהוא ירקת הערעור על ה-CIT, נתן בינתיים עיכוב וקבע לממשל להגיב עד ה-19 במאי, כלומר מחרתיים, אז הם צריכים להגיב.
ובינתיים לא, אין צו מניעה כרגע כללי שלא לגבות, אלא רק לתובעים הספציפיים, כולל מדינת וושינגטון עצמה, שהיא גם עתרה כתור יבואנים. בקיצור, גם המאה ה-22 הזה אנחנו לא ברור מה יהיה. גם המאה ה-22 אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה איתו, אנחנו לא יודעים גם אם הוא יישאר או לא יישאר, אף אחד לא יודע עוד מה יהיה, מה שנקרא stay tuned for the next episode, תהיו איתנו לראות את ההתפתחויות הבאות. זהו, בזה אנחנו הגענו לסיום. בואו נראה אם יש לי פה משהו בשאלות. אז בואו נראה אם אני אענה. קודם כל, כמובן, אתם תקבלו את המצגת וגם את הקלטת הוובינר, ואנחנו גם נעשה עוד וובינר בשוטף, כי דברים קורים. אני עקבתי את הוובינר הזה גם, כי כל פעם קרה משהו חדש, אז אמרתי, מה אני אספר לכם משהו, וזה עוד פעם יהיה בערבון מוגבל. אז חיכיתי באמת שיהיה משהו יותר, ואתם רואים שכבר היום יש משהו מגובש וברור יותר, אז אתם רואים שיש משהו. אז ככה, קודם כל, מי שיש לו שאלות מוזמן לפנות, אתם רואים את הדף קשר שלי, מוזמנים במייל, בוואטסאפ, לפנות ונענה ונסייע ונייעץ ונחבר לעורכי דין אמריקאים אם צריך, או להגיש תביעה, או כל מיני דברים שצריכים, אז אני אשמח לעזור. בואו נראה אם משהו שלא עניתי, לשרון עניתי, ולאבי עניתי, ולרמי. טוב, לרמי אז אמרנו, אז על התאריך יצוא ניתן להגיש בקשת החזרים עד ה-20 לפברואר. אני לא אמרתי 20 לפברואר, לא ברור לי מה אתה שואל, אבל כתבנו, רשום הצהרות יבוא, שעד 80 יום מתאריך הליקווידיישן שלהם אפשר לתבוע אותם. אורן פספס את תחילת הוובינר. ממתי ניתן לקבל את ההחזר? אפשר, אם אתה בפייז 1, אפשר כבר עכשיו לקבל את ההחזרים של האיפה. זה אפשר כבר עכשיו עבור כל הצהרות היבוא שעדיין לא עברו ליקווידיישן, או שהם עד 80 יום מתאריך הליקווידיישן שלהם. הסברתי בתחילת הוובינר מה זה ליקווידיישן, מה זה התהליך הזה, אז מוזמנים אחרי זה לצפות בהקלטה ותוכלו לראות את זה. והילה, אחרונה חביבה, שואלת, האם על סעיף 122 מקבל החזר כרגע? לא, כי 122 עוד לא הוכרז כסופית, כלא חוקי, זה נמצא עכשיו בבית המשפט לערעורים הפדרלי, ועל זה בטח אולי יהיה ערעור לעליון גם. קיצור, עוד אי אפשר לדעת עוד איפה זה עומד, אז כרגע עוד לא יודעים. לכן שואל רמי, האם אפשר לתבוע על יבוא של חודש מאי? כן, אפשר לי על יבוא של חודש מאי, שנה שעברה. אפשר ורצוי לתבוע עכשיו, רצוי, כי אתה מתחיל להתקרב לסיום התקופה של הליקווידיישן פלוס 80 יום, אז רוץ מהר רמי, רוץ מהר, אל תחכה. כמה שיותר מהר, אחרת עוד בסוף הסוסים יברחו לך מהעורבה, בוודאי. אנחנו יבואנים רשויים לעשות ואין תקשה לאייס, כן, תראה את הפרוצדורות, זה יקי שואל, איך ניתן לפתוח, תבדוק את הפרוצדורות, תראה, מקסימום תתייועץ עם סוכן המכס, ותוכל לפתוח לך את הדרך. רמי שואל, מאי 2026, כן, כל מה שלא עבר ליקווידיישן, רשומון של מאי 2026, לא, רגע, שנייה, סליחה רמי, מאי 2026 לא שילמת את האיפה, במאי 2026 שילמת את סעיף 122, והוא עדיין לא הוכרז כלא חוקי. בעצם, המיסים, ב-20 בפברואר 2026, נגמר הסיפור של האיפה. מיסים ששולמו אחרי זה, מכסים, היטלים, אם זה לפי 232, רכב, חלקי חילוף לרכב, וברזל, אלומיניום, פלדה, אלה חוקיים, אי אפשר לבקש את ההחזר. ואם זה אלה של 122, הם עדיין לא חוקיים. אז אנחנו מדברים על האיפה, שמתחילת אפריל 2025 ועד 20 בפברואר 2026. זה מה שמעניין אותנו. אורן, אז אני אומר, האיפה התחיל באפריל 2025 ונגמר ב-20 בפברואר 2026. טוב חברים, אני מודה לכם על ההקשבה, ניפגש בוובינרים הבאים, מוזמנים לעקוב אחרי עמוד הפייסבוק שלי, שם כל ההזמנות נמצאות, רוצים להצטרף לרשומות הרשימת התפוצה, יכולים לשלוח לי מייל, וכמובן אנחנו נעביר לכם גם את המצגת וגם את ההקלטה. אני מאוד מודה לכם על ההשתתפות, המשך שבוע נעים לכולם.